אם יצא לך להכיר נשים, בטח שמת לב שמה שהן אומרות יכול להיות הרבה פעמים מאוד מבלבל. כי הרבה פעמים הן אומרות דבר אחד, אבל מתכוונות למשהו אחר לגמרי. ואפילו קצת מחרטטות אותנו הגברים. וזה די מבאס, כי אתה בתור גבר, אתה באמת רוצה להעניק לה את מה שהיא באמת רוצה, וזה די קשה כשהיא לא לגמרי ברורה. ולכן בסרטון שלנו אני רוצה לדבר איתך על שישה דברים, שישה חרטוטים שכל הנשים מספרות לגברים. אז החרטוט הראשון שהיא אומרת לך זה שהיא רושמת לך או אומרת לך, אני לא מחפשת שום דבר כרגע, אני לא פנויה רגשית, אני לא פנויה למערכת יחסים, אין חרטוט יותר גדול מזה. אתה מנסה להגיד לי שאם באמת לאונרדו דיקפרו היה שולח להודעה, אתה חושב לו, תקשיב לאונרדו, אני לא פנויה כרגע, עזוב אותך, חרטה בפיתה, אוקיי? תראה, זה לא איך שזה עובד בחיים אמיתיים, הרבה פעמים מה שאנחנו מוצאים זה לא מה שאנחנו מחפשים. הרבה פעמים יכול להיות שהיא מחפשת מערכת יחסים, והיא תכיר בחור שכיף לה איתו, מצחיק לה איתו, והיא תזרום איתו למשהו יותר קצר ומהיר. יכול להיות שהיא תחפש רק ליהנות, והיא בית חושבת שהיא לא פנויה כרגע, אבל יבוא הבחור הזה שידליק אותה, יכבוש לה את הלב, ובסוף היא תמצא את עצמה במערכת יחסים. כשאומר לך שהיא לא מחפשת מערכת יחסים, היא מתכוונת לזה שהיא לא מחפשת מערכת יחסים איתך. לא נעים להודות בזה, אבל זאת האמת. אתה יודע כמה פעמים אני הלכתי לקניון, לא חיפשתי שום דבר ובסוף יצאתי עם שקיות מלאות, כי יש הבדל גדול בין מה שאנחנו מחפשים לבין מה שאנחנו מוצאים. וזה מוביל אותי לדבר הבא, שאומרת לך, אני עסוקה מדי כרגע. אני לא פנויה, אני עסוקה. תקשיב, בחורות בעידן שלנו מחוברות לטלפון שלהן באינפוזיה, אוקיי? חלקן אפילו הולכות לטלפון, עם הטלפון לשירותים, אתה באמת חושב שהיא עסוקה מדי, היא פשוט לא מספיק מעוניינת. לא משנה כמה היא עסוקה, אם היא באמת הייתה רוצה אותך, היא הייתה מוצאת את הזמן, היא הייתה מוצאת את הדרך. אין באמת בן אדם שהוא עסוק מדי בעולם הזה. זה הכל עניין של כמה היא באמת רוצה. ולכן אם היא רושמת לך באיזה שתי מילים שהיא עסוקה, אומרת לך את זה ככה, בעלן אלן, כראה לא באמת מעוניינת. אבל מצד שני, אם היא בית מקדישה זמן, והיא רושבת לך הודעה כזה ארוכה, תקשיב, אני עסוקה היום, אבל אפשר שבוע הבא בכיף, אני אהיה פנויה ביום רביעי או ביום חמישי, אפשר לנסות לתאם בערב, למרות שאני עסוקה, אז אתה רואה שהיא אמיתית, אתה רואה שזה לא סתם חרטה בפיתה, אתה רואה שהיא יוצאת מגדרה כדי כן לנסות לקבוע איתך, אז במצב כזה חד משמעית, אל תיתן לביטחון שלך לרדת ולחשוב שהיא לא מעוניינת, כנראה שהיא כן מעוניינת, וכן תמשיך, כן תצפה שדברים טובים יקרו. מצד שני, אם היא רושמת לך את זה בשתי מילים, אז כן תבין שהיא כנראה לא מספיק מעוניינת בך כרגע, כן תבין שיכול להיות שהיא מדברת עם עוד כמה גברים בו זמנית, כמו שאתה אמור לדבר עם עוד כמה בחורות בו זמנית, ולא להיות רק תלוי בבחורה אחת שאולי מתישהו איכשהו תהיה פנויה, אוקיי? ונשאלת השאלה אם אתה צריך להפסיק לדבר איתה, או אם כדאי שתמשיך לדבר איתה. אז אני אומר ככה, הכל בחיים זה תשובה של בלנס. אם אתה רואה שהיא יושבת לך פעם אחת שעסוקה, אל ישר תוותר, תנסה עוד פעם, עוד פעמיים. אם אתה רואה שהיא כל הזמן עסוקה, פשוט תחתוך, חבל על הזמן שלך, אוקיי? היא לא באמת מעוניינת. עכשיו, תבין את הדבר הבא, אוקיי? יש דברים שאומרים, טוב, תקשיב, אבל היא באמת עסוקה, היא לומדת, היא עובדת, היא כל הדברים האלה, וזה לא קשור אליי, היא באמת עסוקה והכל, ואני אגיד לך ככה, תקשיב, אם באמת כל כך עסוקה וכל כך אין לה זמן, סבבה, תמצא בחורה שיש לה זמן. למה אתה צריך לבזבז את הזמן שלך על מישהי שלא יכולה להשקיע בך חזרה כמו שאתה משקיע בה? ועוד משהו שחשוב להבין פה, הרבה גברים יש להם תחושה כאילו שיש איזשהו חלון פתוח עדיין. כי היא אמרה שהיא עסוקה, אז היא לא אמרה שהיא לא מעוניינת, אז אולי עוד מעט זה יצליח. נכון? והם כאילו כל הזמן נאחזים בחבל הדק הזה, ומה שהבחורה הזאת עושה, היא פשוט לא שורפת את האפשרות איתך, כי אם את טוב, אולי מתי שישעמם לי, יהיה לי אותך לדבר איתך ליתר ביטחון. אוקיי? אז אל תשב ותחכה לבחורה הזאת שתועיל בטובה להתפנות, תשקיע את הזמן שלך בלהכיר אחרות, ואתה תראה שכשיהיו לך יותר אפשרויות, פתאום יותר בחורות יהיו פחות עסוקות. וזה מוביל אותי לחרטוט השלישי, וזה שאומר לך, אתה בחור חמוד אבל. אתה בחור חמוד אבל... שלוש נקודות. כי כל מה שיבוא אחרי אתה בחור חמוד, זכרת בפיתה. כי אם היא באמת הייתה רוצה אותך, היא לא הייתה רושמת לך את ההודעה הזאת. היא לא הייתה רושמת שכל אחת הייתה מאושרת איתך, אבל לא אני, אוקיי? אם אתה כזה חמוד, אם אתה כזה מושך, היא לא הייתה חותכת ממך, וזה מה שמוביל אותי לזה שאם זה קרה, תבין, ואם זה קרה יותר מפעם אחת, תבין שיש כאן משהו שמתפספס. בדרך כלל זה שחסר משיכה, חסר את הניצוץ, חסר את הפלירטות, חסר את הווייב הרומנטי הזה ביניכם.
זה בדרך כלל קורה כי השיחות הן לוגיות, משעממות, לא באמת מובילות לשום מקום. ואם אתה רוצה ללמוד איך להפוך את השיחות ליותר מעניינות, תרגיש חופשי להצטרף לקבוצת הפייסבוק שלי, יש פה לינק למעלה. שם אני עולה לשיעורים חינם מדי שבוע, בהם אני מסביר מאלף עד תף, איך לפלרטט, איך לבנות את הפרופיל שלך, איך לגשת, איך לפתח ביטחון, אז תלחץ לינק, תרגיש חופשי להצטרף. וזה מוביל אותי לחרטוט הרביעי, והיא מחרטטת אותך על מה שהיא באמת רוצה. היא אומרת לך, תקשיב, אני רוצה בחור שהוא כזה תמיד יהיה שם בשבילי, ותמיד ישלח לי הודעות, ותמיד יעשה עבורי דברים. היא אומרת לך כזה איזשהו משהו על הבחור המושלם הזה שהיא באמת רוצה, אבל בסוף אתה מסתכל עם מי יוצאת בפועל, יוצאת עם בחורים שונים לגמרי. ומפה אנחנו לומדים לקח מאוד חשוב. יש הבדל ענק בין מה שהיא אומרת שהיא רוצה, לבין מה שהיא רוצה בתכלס. יש הבדל בין מה שהיא אומרת שהיא רוצה לבין מה שהיא עושה. אל תסתכל על מה שהיא אומרת, תסתכל על מה שהיא עושה. אוקיי? כי אתה רואה אותה בסוף הולכת עם הבחור שהוא לגמרי בד בוי, עם הבחור שהוא לא בכך עובד בעבודה הכי טובה, או לא בכך עונה על כל רשימת המקולת שלה. ולכן גם אל תיבעל עם מי שאומר לך, אני רוצה רק בחור שהוא X או שהוא Y, יש מילים לחוד ומעשים לחוד. וזה הולך יד ביד עם הדבר הזה שאומר לך, אני לא בחורה כזאת, אוקיי? אני לא זורמת מהר, אני עושה הכל לאט, אני X, אני Y, כל מיני דברים כזה של, אוי, אני לא כזאת. יכול להיות שיש הרבה נשים שהן באמת לא כאלה, אבל מהניסיון שלי רוב הנשים הן די כאלה, אוקיי? רוב הנשים כן זורמות יותר ממה שהן אומרות, אוקיי? הן פשוט לא אוהבות להגיד את זה, כי הן לא רוצות להתאפס זולות על ידי החברה, אבל לא פחות חשוב, הן לא רוצות להתאפס זולות בעיני עצמן גם כן. ואם אתה מראש חושב שהיא לא כזאת, ושהיא לא זורמת, או שהיא לא תאהב כל מיני דברים כאלה ואחרים, למה אתה חושב שבסוף היא באמת תעשה את זה איתך? היא לא, אוקיי? כי אתה מראש חושב שהיא לא כזאת. אם אתה מספר לעצמך שהיא לא כזאת, כנראה שהיא תספר לעצמה את אותו הדבר בדיוק. אבל אם אתה תהיה פתוח ותאמין בה, ותבוא באמת ככה בלי איזה שהן אמונות מגבילות לגבי מה אפשר ומה אסור, אתה תראה שגם היא תבוא הרבה יותר פתוחה ממה שאתה חושב. כי בקשר בין גבר לאישה, אתה הגבר, אתה המוביל, והרבה פעמים היא תלך אחרי ההובלה שלך. וזה מוביל אותי לחרטוט השישי והאחרון, וזה שהיא אומרת לך, יש לי חבר. החרטוט הזה חוצה מדינות, חוצה יבשות, הוא נפוץ בכל העולם. כשבחורה לא מעוניינת בך, היא פשוט אומרת לך שיש לה חבר, כי לא נעים לה לפגוע בך. זאת הדרך המנומסת לדחות אותך. עכשיו, אתה לא צריך לבוא ולהגיד לה, אוי, אני מבין שאת מחרטטת אותי, פשוט תמשיך הלאה. היא לא מעוניינת, אבל מה שאתה כן צריך לעשות זה להסיק מסקנות, להבין בעצם אם זה קורה לי יותר מפעם, יותר מפעם, יותר משלוש, וזה קורה לי ברצף, אני מקבל די הרבה פעמים את הדבר הזה שיש לה חבר, אז תבין שכנראה יש משהו שאתה עושה לא נכון, במיוחד בתחילת השיחה. ואם אתה רוצה ללמוד איך לפתוח שיחה כמו שצריך, תלחץ על הלינק פה, בוא אני אלמד אותך איך לגשת. ושים לב שיש הבדל בין בחורה שאומרת לך יש לי חבר אחרי שתי משפטים, לבין בחורה שאומרת לך, תקשיב, יש לי בן זוג, אני בזוגיות, עברנו לגור ביחד, לא משנה, היא כאילו מתאמצת להראות לך שהיא לא מחרטטת אותך. למה? כי באמת יכול להיות שרשמת אותה ברמה מסוימת. אז יש הבדל בין בחורה שזורקת לך את זה במילה אחת וחצי, לבין בחורה שאומרת לך את זה בצורה קצת שונה ויותר מנומקת, כי כנראה שהבחורה השנייה באמת יש לה בן זוג. ואם באמת אתה מושך, אתה תראה שגם שנשים דוחות אותך, הן דוחות אותך בצורה הרבה יותר נעימה והרבה יותר מפורטת. וזה מביא אותי לדבר האחרון, אם אתה רוצה להתייעץ איתי באופן אישי ובחינם, אני מזמין אותך לשלם שיחת ייעוץ בלינק למטה, יוביל אותך לדף, שם אתה בוחר יום ושעה, ואני או אחד מהנציגים שלי נחזור אליך. אז מקווה שנהנית מהסרטון, ואני רואה אותך בסרטון הבא.